רשום בפתק. הורדים אדומים בחוץ יש רוח, התחת למורה מסתיר את כל הלוח. מי לא שם את זה? יניב. איתי, עליך לא הייתי מאמינה. מה אצלך? כולם אוכלים את הנזלת של עצמם. גם אני הייתי תלמידה, אני מכירה את כל הטריקים. תראה את זה? איתי, אתה הסניגור שלו? נעים מאוד, עורך דין איתי, שלום. לפי כרך א', סעיף ג', פרק 134ב'. מרסי זכאי לשמור על זכות הפטפוט. סליחה, אני מפריעה לכם? האמת שכן, אני ורוי פה במונולוג, אם אתם יכולים להנמיך את הכל טיפה. כן, אני לא פוזלת. היא דיברה אליי? לא יודע, היא מסתכלת עליי ככה, אין לי מושג. סרטה עם אני ככה, אבל לא... תהיה בשקט. סבבה. אל תענה לי. טוב. לא, אתה לא תענה לי. בסדר. יופי. טיל.